היום אני אלמד אתכם קסם די פשוט, יהיה לי קצת קשה לעשות אותו כי אני עובד רק עם יד אחת, אוקיי? לוקחים חבילה פשוטה של קלפים ונותנים למתנדב לבחור קלף. נגיד בחרנו את זה, 6 טילטן. שמים אותו בצד, בחרתם טוב, שנייה אני אראה לכם שוב. 6 טילטן, אוקיי? עכשיו מה שעושים, מערבבים את החפיסה. אני לא אערבב, תזכרו, אבל טוב טוב תזכרו לערבב, זה חשוב. יחשבו שאתם מרמים. פותחים את החפיסה לשתיים, שמים אותה ככה, בדיוק בצורה הזאת. את הקלף הזה המתנדב זוכר ומניח כאן, אבל אתם זוכרים את הקלף הזה, 6 עלה. מובן? לזכור אותו. ואז כל מה שנשאר לעשות זה לשים את החצי הזה על החצי הזה, לערבב, לערבב, לערבב. שנייה, לערבב. אוי ואבוי. אוקיי, ערבבנו. עכשיו מחפשים את מה? את 6 עלה. אנחנו לא יודעים שהקלף שהמתנדב בחר זה 6 טילטן. אנחנו מחפשים את מה שאנחנו זכרנו, 6 עלה. מובן? ולא להגיד כשמחפשים 6 עלה, איפה 6 עלה. לחפש 6 עלה בשקט, תראו את עצמכם בטוחים בעצמכם. הנה 6 עלה, הנה 6 טילטן.